אנחנו קוראים השבוע שמשה רבינו נפגש עם הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא. מי שאדמה קדושה, באדמה קדושה לא לובשים נעליים. מה הבעיה ללבוש נעליים באדמה קדושה? ההבנה הפשוטה שזה דרך ביוויון, כמו שכתוב בגמרא, ומשם לומדים גם לא ירוק בהר הבית, כל הר הבית הרי זה האיסור הזה. ובכלל בא מהדרך, הולך לו הדרכים עם כל מיני זה, והוא נכנס עם כל הלכלוך שלו על פנימה, אבק של רגליו, נעליים ודברים של הליכה. במקום מכובד אדם לא הולך עם הנעליים שמלאות את כל העתיד והרפש. אז יש מקום לומר לכאורה שאולי אם הוא מנקה את הנעליים ויהיה בסדר, אבל לא, יש דין אבק של רגליו, יש דין נעליים, כי איסור לבוש נעליים הוא בגלל שהדבר הזה הוא עשוי להליכה ולטיול. הר הבית זה לא מקום להליכה וטיול, הר הבית זה מקום שאנחנו נדבר עם הקדוש ברוך הוא. ואותו דבר משה רבינו היה רואה בצון, אנחנו לומדים ממשה רבינו, רבינו היה רואה צון והיה עם נעליים של רואה צון, והוא עכשיו הולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא לא הולך עם הנעליים. עכשיו, ענה יותר פנימית ששמעתי פעם, זה הקשר ליום כיפור, שיש בפוסקים כאלה שאומרים שלא לברך שהחיינו מי שקונה נעליים חדשות, גם לא לברך אותו תבלה ותתחדש, כיוון שבשביל נעליים צריך להמית בהמות. אז נכון שהבהמות נועדו לצורך בני אדם, כמו שכתוב, הורדו בדגת הים, ונוח אפילו הותר לו כבר לאכול אותה, וכך אנחנו עושים ואוכלים, אבל עדיין זה לקחת, ובשביל לעשות נעליים צריך לשחוט עוד איזה פרה, עוד איזה כבד. ושמעתי פעם בהקשר ליום כיפור, שלמה ביום כיפור לא לובשים מנעלים? כי זה דרך גאווה של שליטה, אנחנו שולטים על הבהמות, אנחנו לובשים אותם תחת הרגליים. בהר הבית, שזה מקום שבו אנחנו צריכים להבין שאין לנו כלום ונפשנו כאפר לכל תהיה, הכל יש את הקדוש ברוך הוא פה, הוא המנהיג היחיד בעולם, ובכל מקום זה ככה, ופה זה הרגשה, פה עוד יותר צריך להרגיש את זה, ולכן אנחנו צריכים פחות להחזיק את הנעליים מאור ולא להראות שליטה שלנו על חיות ובהמות. הצורה שאנחנו כן מתייחסים לבהמות פה, כשאנחנו עוברים אותם כקורבן, ואז אנחנו רק מעלים את הבהמות מדרגת סתם בהמה שתועלת ברחוב לדרגת קורבן, אבל סתם לדרוך עליהם וללכת איתם זה לא. הקדוש ברוך הוא יעזור שבאמת נזכה לדעת ולעובדו בלבב שלם במקום הזה בצורה הנכונה, ולהשתמש עם הבהמות לצרכים הנכונים. אמן כן ירצה.